דין דון, attention please, הכנתי לכם סיגר בטטה, אימאלה, תקשיבו, אין טעים כזה, זה פלא הבריאה, בצק קריספי מטוגן עם מלא בטטה וגבינה צהובה, טרפת, מה צריך? בטטות מבושלות במים, למעוך אותם ככה היטב, להוסיף בצל קצוץ, פטרוזיליה, גבינה צהובה, אני מוסיפה מלח, קצת קרקום, פלפל שחור, קמח וביצה. מערבב את הכל עד שזה ככה אחיד וטעים ואימאלה ואבאלה, ולוקחת עלי סיגר, בוריקה, איך שאתם רוצים תקראו לזה. כף יפה, שמה ככה בקצה, מקפה לצד אחד, מקפה לצד שני, ומגלגלת את זה ככה יפה, עד שיש לי סיגר במחבת גדולה עם שמן חם, מתגנת אותה ממש דקה מכל כיוון, כי זה צ'יק צ'ק נהיה מוכן, ויש לכם סיגר בטטה. אין טעים פה בטטה, אין, זה המאכל הכי טעים שיש. המתכון המלא והכתוב נמצא אצלי באתר, לכו תכינו עכשיו ותיהנו, תתפנקו ממה שנקרא פלא הבריאה.